אז ראשונה תציג את העבודה המעניינת שלה, דוקטור מעיין למפרט צמרת. היא פסיכולוגית קלינית, מטפלת במבוגרים ובזוגות, גם חלק מהמרכז האינלאומי לחקר אובדן שכול וחוסן נפשי, ואני בטוחה שההרצאה שלך שם ככה שנתתי להרצאה של חוויות אובדן נהדרות זיכרון. אני שמחה על ההזדמנות להקדיש את החצי שעה הקרובה למחשבה על אובדן נהדר זיכרון. אני אתבסס בהרצאה הזו על שתי עבודות מחקר שערכנו בנושא, בעל התנסות מטיפולים בקליניקה, כמה מחשבות מהדרכות על טיפולים, ואני גם אביא דוגמה מאבחון פסיכודיאגנוסטי בסיום ההרצאה. פרידות הן חלק אינהרנטי מהחיים שלנו, ואנחנו רואים בעבודה הקלינית בעיבוד תהליכים של פרידה כמה אנו זקוקים להבין לדעת ממה אנו נפרדים, מהאובייקט הממשי, מהקשר שעבד ומחלקים בתוכנו. הניסיון להקל את האובדן ולמקם אותו בגבולות ומבנה מוגדרים מעלה את הצורך להרגיש בתוכנו את מה שעבד, לשאת ולשמר בתוכנו את הקשר של האדם שעבד. אבל מה מתרחש במקרה בו אין מבנה של זיכרון? במקרה בו אין גבול ברור של חיים לפני והחיים אחרי, של דמות מוכרת שאינה עוד, של חוויות משותפות מהקשר. במקרים אלו אנו נדרשים למשימת עיבוד של אובדן בהיעדר מפגש. ואגב, ניתן לראות בקליניקה קושי דומה באתגר לאבד אובדן של מי שיש זיכרון של קשר מתמשך עמו, אך שלא התרחש עמו מפגש רגשי. גם במקרים הללו, מטופלים מדווחים שמתקשים להרפות ממה שהם מרגישים שלא היה להם בו אחיזה של ממש. תחילת התהליך בו מנסים לגעת ולאפיין חוויות מקדמות, נהדרות צורה ומילים, היא ביצירת מיכל. המיכל שאני מציעה לעשות בו שימוש הוא המושג אובדן בלתי נראה. אובדן בלתי נראה מוגדר כאובדן שנקודת ההתחלה שלו בסמוך לתחילת חייהם של החווים. אובדנים אלו בלתי נראים כיוון שבהיעדר זיכרון ממשי וברור מהנפטר, קשה להגדירם, לזהות בהם את האובדן, האבל או הקשר ביניהם. מזון המאפיינים של האובדן נמנים הצורך של האבל ביצירת ייצוגים שאינם מבוססים על קשר מתמשך לנפטר, תלותו בתיווכן של הדמויות הסובבות, דמויות משפחתיות, והקושי בקבלת לגיטימציה חברתית. אחת השאלות הבולטות שעולה בהקשר זה, האם באמת מדובר בחוויה של אובדן? האם ניתן לאבד מישהו שאיננו זוכרים? במחקר שהתמקד בנשים שאיבדו אב מלפני לידתן ועד שהיו בנות 10, אספנו מידע רחב על האופן בו חוויות מוקדמות של אובדן באות לידי ביטוי בחייהן של נשים בוגרות. מסקנתנו הייתה שחוויית אובדן נראה או בלתי נראה היא אינה הגדרה אובייקטיבית תלוית גיל, אלא הגדרה סובייקטיבית קשורה באופן בו חוויות אובדן מופנמות במי שחווה אותן. כותבת אחת ממשתתפות המחקר על עצמה בגוף שלישי. בילדותה נון הרגישה שמשהו לא תקין בבית, אך לא הצליחה להבין מה. נון לא הכירה את אבא שלה. למעשה, הוא לא ידע שהיא נולדה. אמא של נון גילתה שהיא בהיריון בזמן השאיבה. ההתמודדות של נון אינה עם האובדן, מכיוון שלא הכירה את אביה, והמשפחה לא מדברת על הנושא. נון מתמודדת עם האבל של אמא ושל סבא וסבתא. רושמת משתתפת נוספת, מה שחוויתי הוא אינו אובדן, אלא התמודדות עם חלל ריק שיש בתוכי שנקרא אבא. והוא אינו התמלא כיוון שלא משנה כמה יספרו לי עליו וכמה תמונות אני אראה, אני לא אכיר אותו ולא אזכור אותו. אחת ממשתתפות המחקר בת 25, אשר איבדה את אביה כשהייתה בת שנה, כותבת. כיצד האובדן של אבא השפיע עליי? השאלה הזו קיבלה צורות שונות במהלך החיים ותשובות שמעלות תהיות נוספות. כל גילוי כאילו פותח פצע אחר פתוח ולא ידוע. תחושת התסכול היא הכבדה מכל. איזה אדם הוא היה? איך נשמע קולו? את
הצחוק שלו, מגע ידיו, האם אהב אותי, האם גונן עליי, האם ידע, כיצד אפשר לאהוב ולהתרגע לדבר לא מוכר. בפסקה בה הוזמנו המשתתפות לשתף בכתב את מחשבתיהן ותקופתן במהלך מילוי השאלון. רבות מהמשתתפות קבוצת העובדה ניצלו את ההזמנה הפתוחה להביע את תחושתן, כי באופן שהפתיע אותן, דמותו של אביהן אינה זמינה או אינה מוכרת. הן אומרות, פתאום כשהייתי צריכה לתאר את אבי, התחבר לי שבעצם אני לא יודעת עליו כלום. חוויית האובדן הבלתי נראה שונה מהחוויה המוכרת של אובדנים נראים, בהם השבר הנורא יוצר גבול חד וברור בין החיים לפני האובדן לחיים אחריו. האתגר באובדן בלתי נראה הינו לתת מילה לחוויה, מילה נעדרת מילים, שקשה לתפוס אותה בשביל חוסר היכולת לבצע הפרדה בין השפעות האובדן מהתשתית האישיותית שקדמה לו. ילד שהתפתח בצל חוויה של אובדן בלתי נראה נעדר מבנים מנטליים ויכולות תפיסתיות שבידן לארגן את החוויה ולהפוך את האובדן לנגיש ובעל פשר. הוא נעדר יכולת זיכרון, הסמלה וייצוג המסייעים בעיבוד חוויית האובדן. האובדן שזור בהתפתחות וחסר גבולות ברורים המקשים את ההתייחסות אליו ואת מתן הלגיטימציה להשפעותיו. החוסר בייצוג לו לאזור בלתי נחשב, בלתי ידוע, מקשה על היווצרותה של חוויה שהכרחית ליצירת משמעות. בהשוואה שערכנו בין ייצוגי הנפטר מבוססי זיכרון לייצוגים נעדרי זיכרון מהנפטר, בלטה היעדרותו של ייצוג פנימי של הנפטר באובדן בלתי נראה. תיאורי האובדנים הנראים נמצאו ארוכים באופן משמעותי מהתיאורים הבלתי נראים. הם התמקדו בנפטר ופרסו תמונה מורכבת שלו, והראו פחות קונפליקטים בהתייחס להשפעת האובדן על המשתתף. לעומתם, תיאורי האובדנים הבלתי נראים היו קצרים מאוד, עמוסים במילים אבסטרקטיות, התמקדו באספקט אחד של הנפטר, והתאפיינו בקונפליקטים וחוסר ידיעה באשר להשפעתו של האובדן על המשתתף. מוכר שבאובדן נראה, הזיכרון מארגן ומאגן את החוויה, דרכה ניתן לתאר את הנפטר, הקשר עמו והחוויה לאחר מותו. כך למשל, תיאורים רבים החלו מיום הפטירה, או מההודעה על הפטירה, ואז עברו לספר על הקשר והמידע על הנפטר. לעומת זאת, אנשים השייכים לקטגוריית האובדן הבלתי נראה, מתקשים להתחיל לתאר את האדם שנפטר, או את השפעת האובדן על חייהם. למשל, משתתפות המחקר על אובדן אב הרבו לפתוח את התיאור ב"התיאור של אמי, אין לי זיכרון מאבי, או אני מכירה את אבי". הקושי שאותם משתתפות הראו בהיעדר ייצוג אב מעיד על תחושתן הסובייקטיבית כי דמותו נעדרת בעולמה הפנימי וכי האובדן אינו בבעלותן. כל זאת בניגוד גמור להשפעה הניכרת של האובדן על חייהם כפי שבא לידי ביטוי ברעיונות ובמדדים של רווחה נפשית ויחסים אינטימיים. גם הניסיון בקליניקה מלמד על חוויית אובדן רגשית ברורה וחזקה אך נעדרת הבנייה והמשגה מילולית. כשמתקרבים בשיחה למגע עם חוויית אובדן בלתי נראה, או לאותם אזורים לא מעובדים, מתרחשת לא פעם קריסה מבחינת הקוהרנטיות ויכולות החשיבה. מופיע בכי או שבר בשפה, כפי שביטאה מטופלת. אני לא מוצאת את המילים, לא ברור לי למה אני בוכה, מה קורה לי, למה אני מגיבה ככה. אבל לפני שנמשיך לחשוב על מהי העבודה הטיפולית שנדרשת במקרים הללו, יש להכניס את גורם התיווך שאינו קריטי באובדן בלתי נראה. התיווך הוא גורם מרכזי ומשמעותי ביכולת להבנות או להמשיג את השפעת חוויית אובדן נעדר הזיכרון. במחקר על אובדן האב נמצא שהקשר עם האם והמשפחה בכלל, האופן בו בני משפחה אחרים מתמודדים עם האובדן, ובמיוחד הלגיטימציה שניתנת לדמויות הצעירות במשפחה לעסוק באובדן, מתווך את הרווחה הנפשית של המשתתפות. אותן נשים שדיווחו על משפחתם כתומכת, מבינה ומעריכה את התמודדותם עם המוות, הציגו גם ייצוג אב קוהרנטי ועשיר יותר. לעומתן, הקבוצה שדיווחה כי המשפחה אינו חלק חשוב בתהליך האבל, אינה מבינה את אבלן ואינה חולקת מידע עובדתי או רגשי ביחס למוות, התאפיינה בתחושות ניתוק וחוסר בעלות על האובדן, ובאופן כללי במצוקה נפשית גבוהה יותר. כאן יש מקום לעשות הבחנה בין ייצוג של היעדר לבין היעדר ייצוג. משתתפת שמרגישה כי יש לה ייצוג של האובייקט הנהדר, בין אם בעזרת זיכרונות מתווכים או מלמידה חווייתית עליו,
מחזיקה בייצוג של היעדר. במקרה זה, הנוכחות מסמנת את היעדר. לעומתה, משתתפת שמתחילת חייה יש רק היעדר, או שהיא אינה חשה שנרשם בה משהו מהאובייקט, או מחוויית האובדן. נמצאת בשטח של היעדר ייצוג, כיוון שלא ניתן להגדיר את החוויה במילים או לתת לה סיבות. דוגמת בוכות הדמעות מעצמן או דימום ללא פצע. רגשית ישנו היעדר, אך מנטלית אין לו ייצוג. הדיווחים במקרים אלה הם על חלל, ריק או חור שחור. כשמדברים על התהוותם של ייצוגים במהלך ההתפתחות, יש לקחת בחשבון את האופן בו הזיכרון עובר שינויים מגיל ובכך משפיע על תהליכי עיבוד האבל. ככל שארגון הזיכרון מתפתח, כך התרחשו שינויים ביכולת לזכור או להיזכר, ולפיכך להתאבל על מי שעבד. באובדן לפני גיל שנתיים נוטים לשער כי בהיעדר מבנים ורבליים או דימויים מנטליים, תחושות גוף ייצגו את אותם זיכרונות מוקדמים. בין גיל שנתיים לארבע שנים ייצוגי אובייקט מתחילים להופיע, אבל האירועים נחווים באופן לא קוהרנטי, כשהזיכרונות מתאפיינים במערכת אידיסינקרטית של מושגים. לפני גיל ארבע גבולות המציאות עדיין מעורפלים ועדיין לא הושגה יכולת לאינטגרציה בין אלמנטים סותרים באובייקט. במצב זה, לא רק שייצוגי אובייקט הינם לא יציבים ואידיסינקרטיים, אלא המאמצים להחזיק ולשמור אובייקט שעבד מערבים מנגנונים לא כשלים של השלכות, הזדהויות אמביוולנטיות ובוחן מציאות לא מימד. לאחר גיל ארבע תפיסה ודיבור נעשים לתפקודים אוטונומיים. במהלך שלב זה ניתן לארגן את החשיבה בהתייחסות לסימבולים המאפשרים ביטול מסודר ומובחן יותר של החוויה. יש לזכור כי הסימבולים בשלב זה מתייחסים למערכת אמוציונלית שאינה מאמנה ברישום והיזכרות. היכולת החדשה שצומחת לייצג אירועים בעזרת דימויים ודיבור מושפעת במיוחד מלחצים וצרכים פנימיים. אובדן הורה בתקופה זו יגביר את נטיותו של הילד ליצירת זיכרון מההורה באופן מתעתע. בגיל שש ואילך ישנה יציבות ואובייקטיביות יחסית המאפשרות רישום חווייתי עצמאי וריאלי יותר. התפתחות של דימויים חדים, חיים ומורכבים יותר ממשיכה עד גיל ההתבגרות. בגיל ההתבגרות הכמיהה להורה שעבד תהיה בעלת איכות אינטגרטיבית וריאלית יותר. חוויית אובדן נעדרת זיכרון מהאובייקט, כל עבודת בניית הייצוג מתרחשת בדיעבד. גם כאשר ישנם זיכרונות מוקדמים כלשהם, התורמים להבניה של ייצוגים ברמות שאינן מפותחות, הם לרוב ממשיכים להתקיים ללא שינויים משמעותיים באישיות הבוגרת. במצבים כאלה נראה בקליניקה פערים, כלומר אזורי תפקוד רגשיים ופונקציונליים טובים ורמות מודעות ועיבוד גבוהות, לצד נפילות מבחינת היעדר מודעות ורמת עיבוד נמוכה באופן סלקטיבי סביב האובדן והשפעותיו. ישנן שתי סיבות עיקריות לכך שייצוגים לא מפותחים מוקדמים נוטים להמשיך ולהתקיים ללא שינויים משמעותיים באישיות הבוגרת. ראשית, סכמת הזיכרון עצמה הופכת לתאונה במשמעות הקשורה לאדם שעבד. במצב כזה, שחרור של צורת זיכרון מוכרת יהיה בבחינת ויתור על האדם שעבד. כלומר, ההתפתחות של היכולת לייצג את הנפטר בצורה ריאלית ומאורגנת יותר, אך פחות מוכרת, יכולה להרוס את תחושת הנוחות המסופקת על ידי ייצוגים לא מפותחים, אך מבוססים. במקרים כאלה נחווה בטיפול מה שיראה לנו כהתנגדות לעבודה על התפתחות הייצוג. סיבה שנייה, סכמות זיכרון מוקדמות משתתפות בבניית העצמי. מבני הזיכרון יכולים לייצג לא רק את ההורה המופנם, אלא גם את תמונת העצמי להתייחס לאותו הורה. לכן, קשר רגשי לעצמי מוקדם חייב להתקיים לפני שקשר חדש לזיכרון מורכב ומפותח יותר יכול להיווצר. כיצד ניתן לפגוש ולזהות אזורים נפשיים לא מעובדים סביב אובייקטים נעדרי זיכרון? בחלק הזה אני אביא ככה בקצרה שתי דוגמאות. הדוגמה הראשונה היא דוגמה מרעיון של משתתפת במחקר על אובדן אב. א', בת 25 בזמן הרעיון, איבדה את אביה כשהייתה בת 3. א', מתקשה לדבר על אבא ועל אובדנה בצורה קוהרנטית. היא מראה גמגום ועצירות בשטף המחשבה והדיבור באופן סלקטיבי לנושא האובדן. זאת אומרת,
המעניין, זו הייתה המשתתפת הראשונה שראיינתי מבין הרבה מאוד משתתפות, מאוד מאוד אינטליגנטית, וככה, הדוגמה שלה כשחזרתי לחומרים אחרי הרבה שנים, מאוד נשארה אצלי רשומה בזיכרון. השאלות בריאיון הן מתייחסות לתחילת החיים ולזמן שלפני מותו של האב נהנות בחוסר ידיעה. נראה שלאלף חסר סיפור קוהרנטי על חייה. הידיעה מתחילה עם הופעת הזיכרון השפתי, כאשר א' מתארת את אמה על פי זיכרונותיה מגיל 5 ואילך. א' מדגימה את ההגדרה הסובייקטיבית של אובדן בלתי נראה. כפי שהיא מציינת, היא אינה זוכרת מצב אחר. בתחושתה אין לה די מידע על הדמות של אבא, ואובדנה הוא בעצם חווייתה את אובדנן של הדמויות המתפחות, בעיקר סבתה. בנוסף, ישנם ביטויים רבים בראיון שמדגימים את הקושי שבתחושת הלגיטימציה לחוויית האובדן. א' מדברת על כך שאינה מותאמת בתגובותיה הרגשיות לאובדן אב שחשה כי אותו לא הכירה. הסבריה על חוסר מותאמות זו נוגעים בפער בין תגובות עוצמתיות רגשיות, תחושתיות והתנהגותיות, לבין תפיסה רציונלית של האובדן שלדעתה אינו אמור להשפיע או להפיק את אותן תגובות. היא אומרת, אני גולשת פה למשהו אחר, והדמעות, אני חושבת, באות ממקום של... משתהה. ממקום של אני חושבת שאני כבר בת 25, משהו כמו 22 שנים אחרי שאבא שלי נהרג. בוכה. וואו, לא ידעתי שיהיה לי כל כך קשה לדבר על זה. אבל אם אני חושבת על זה, אף פעם לא ממש נתתי לזה מקום. אני לא... זאת אומרת, אם יש איזשהו תהליך של אבל או של התאבלות, שהתאבלות, זאת המילה, ככה אומרים, איזשהו תהליך של אבל, אני לא חושבת שאני עברתי את זה. אני לא... זאת אומרת, אם אני לוקחת את התגובה שלי עכשיו, היא יותר נראית לי הגיונית כתגובה של מישהו שאיבד מישהו יקר לפני שבוע או יומיים. את מבינה למה אני מתכוונת? זאת אומרת, אני חושבת שכמעט תמיד, או בעצם כן, כן, כמעט תמיד שאני מזכירה את אבא שלי, או כשזה עולה, אז אני בוכה. אני חושבת שאדם שעובר איזשהו תהליך של התמודדות עם האובדן, לא יודעת, התגובה שלי היום לא נראית לי תואמת את הזמן שעבר. וכן, יש לי איזשהו פער שאני אצטרך להשלים מהבחינה הזו. התיאור של א' נותן לנו תמונה ברורה על השפעות הגדילה אצל אובדן מוקדם של אב. לא' מודעות הנוגעת בחוסר ידיעתה העצמית את מקום חוויית האובדן בחייה. כן היא מבינה, היא לא איבדה את תחושות האבל הקשורות באובדן. מחסום השפה מייצג את הקושי במפגש הרגשי עם האב ובתחושות שמעלה. אין לאלף מילים לתחושותיה. זהו ביטוי משמעותי להשפעות ההדדיות של העיבוד הרגשי והשפה. היעדרותו של האחד כמעט ואינה מאפשרת את התקיימותו של השני. כאמור, הפערים בין השפעת אובדן המדווחת לבין ההשפעה הרגשית העולה מהמפגש עם אלף ברעיון בולטים ומורגשים. כאשר נשאלת א' למפגש ראשון עם האובדן, עולה בזיכרון סנסורי של תקתוק שעון, שעון היד של אביה, כאשר היא תוהה האם מדובר במציאות או חלום. בעקבותיו, א' מגיעה להכרה שבנוכחות תחושת האובדן בחייה. רגשות אלה מפתיעים אותה, מציפים ונחווים על ידה כלא מותאמים. בתגובה לכך, א' מבינה כי עליה לתת לעצמה ולאובדן של אביה מקום בחייה. לעומת זאת, שנשאלת מאוחר יותר בראיון שאלה ישירה על האופן בו אובדן האב השפיע עליה, היא מדווחת על השפעות עקיפות, על הבלם של היקרים לה, וכן על השפעות התנהגותיות כגון עצמאותה המוקדמת. פער זה מדגים את הקושי שבארגון חלקיה השונים של החוויה. היעדר של מבנה זיכרון של קשר עם האב ושל החיים שלפני מותו, תורם לקושי בארגון חוויית האופן. לדוגמה השנייה, אני מגיעה מאבחון פסיכודיאגנוסטי שהדרכתי עליו לפני שנה, אבל בעיניי הוא ככה תורם במובן של להבין איך החוויה יכולה ככה, איך אנחנו יכולים אולי בהקשבה שלנו לאנשים לזהות את החוויות הבלתי נראות. מיכה שם בדוי, בן 17.5, הופנה לאבחון על ידי פסיכיאטרית שמלווה אותו מזה מספר שנים במטרה לסייע בהבחנתו ולהתוות תוכנית טיפולית ושיקומית עבורו. בעצם הנער הראה נסיגה מתמשכת ומסיבית מיחסים, מה שאלה שאלה בדבר הבחנתו. הכיוונים ההבחנתיים שנשקלו הם תהליך סכיזופרני, קשיים
או הפרעות באספקטום התקשורתי, אולי TBD, או חרדה חברתית. כבר מתחילת האבחון ניכר שהתנהגותו מסוגרת וביישנית אך מותאמת. הוא הראה מוטיבציה להצלחה במשימות והגיש באפקט תואם להצלחה וכישלון. התפקוד האינטלקטואלי שלו נמצא בתחום ממוצע גבוה, ובתחום ההבנה החברתית הראה תפקוד תקין. עוד נמצא באבחון כי בוחן המציאות של מיכה לרוב תקין, כאשר נצפו מעט הפרעות בחשיבה, כפי הנראה כהגנה מפני גירויים עמומים ורגשיים המאיימים עליו. אבל שוב, בסך הכל הוא הראה יכולת לראייה קונבנציונלית ותפיסה תקינה, ויכולת לאינטגרציה ומורכבות. ממצאים אלו שללו את הכיוונים ההבחנתיים שכללו תהליך סכיזופרני או הפרעה מהספקטרום התקשורתי. כעת התחדדה השאלה מה יכול להסביר את ההימנעות המסיבית של מיכה מיחסים. חומרי האבחון חשפו עולם פנימי ישיר של נער העסוק בפנטזיה על היעדרות אביו מחייו. כנושא שעבר כחוט השני בין משימות האבחון השונות, מיכה סיפר על אב שנעלם, שעובד על המצאה שבידה להחזיר את הזמן לאחור, על משפחות אחרות בעולמות מקבילים, ומפגש עתידי עם האב. ניכר כי מיכה חש חוסר ביטחון וחוסר אמון ביחסים בין אישיים, אשר יכול לנבוע משאלות ופרטים חסרים בהיסטוריה האישית אשר אינה נגישה ואינה מובנת לו. כפי הנראה, נער זה שאיבד את אביו כשהיה בן 5 בנסיבות שאינן ידועות לו, לא השלים תהליך התפתחותי של נפרדות רגשית מאימו, וביסוס זהות ונרטיב עצמי טובים. ההישענות המסיבית שלו על עולם הפנטזיה וניסיון לאבד את החרדה האדירה שחווה, יצרה סיכון ממשי להתרופשות האחיזה במציאות. נצפתה גם מועדות לביטויים נהדרי מנטליזציה כגון תגובות סומטיות, אילפון, דיסוציאציה או פתרון אחר של ניתוק. חוויות המפיקות חרדה שלא ניתן לאבדן נוטות להישאר ברמה קונקרטית, לא מנטלית, ומוצאות ביטוי בפעולות חסרות מחשבה או בסומטיזציה. לכן העבודה הטיפולית היא לייצר מנטליזציה במקומות בהן היא חסרה. האבחון הינו דוגמה לאופן בו חוויות אובדן בלתי נראה משפיעות על מהלך ההתפתחות ויכולות לייצר תמונה פתולוגית שנותרות חסרות בעיבוד. במקרה של מיכה, האבחון אפשר להסיט את הכיוונים ההבחנתיים מפתולוגיה של מחלה לעבר הבנה כי נדרשת עבודה התפתחותית שעיקרה ביסוס זהות ונפרדות על רקע עיבוד אובדן אב מחייו. ניתן לסכם ולומר שחוויית אובדן נעדר הזיכרון נוטה להתקיים כמעין אי מבודד בנפש, עמום לא נגיש אחריו השפעה. הצורך בבריאה של ייצוג להיעדר נועד להרגיע חרדות ראשוניות העלולות להתעורר סביב תחושת הזהות, ומהצורך של החובדים אובדן בלתי נראה להגן על עצמם מפנים שאינו ידוע. נראה שבעזרת עיבוד רגשי ומגע עם חוויית האובדן ניתן להתחיל שרשרת בה יירקם ייצוג, שבתורו יוצר חוויה נגישה בעלת פשר, שבגינה ניתן ליצור משמעות. חידוד המודעות הוא תשומת לב רגישה דווקא לאזורים שלא מתקיימים, אלה שכלל לא יודעים שיש לספר עליהם. משמעותיות ליכולת לשלב באופן אינטגרטיבי את חוויית העובדה נעדרת הזיכרון במערך התוך-נפשי. תודה. קודם כל תודה רבה על ההרצאה המאלפת, אבל אני חושבת תוך כדי זה שאת דיברת, לפני שנראה אם יש מישהו שרוצה לשאול, אני מזכרת שאני נחיתי בעבר נערה צעירה שרצתה ב-י"ב לעשות עבודת נער על זיכרון ואבל של נערים ונערות שלא הכירו בהן. אבי אני רק במלחמת עם כיפורים והיא לא הכירה אותו. תוך כדי זה שאת דיברת, אני לא אפרט מקרים של זמן, אבל אני התחדד לי משהו שקודם לא כל כך היה לי ברור במינוח, ההבדל בין געגועים לתמיהה, לכיסופים. ואני חושבת שאחד הדברים שמאוד בלט ברצון ובמוטיבציה של אותה נערה לעשות את העבודה על אבא שהיא לא הכירה, היה איזה מין כיסופים להכיר מישהו שהיא לא הכירה, ששונה קצת מגעגועים, נכון?
מבחינה לשונית יש הבדל, נכון? והיא דיברה על זה שבעצם כל ההיכרות שלה עם אבא זה סיפורים של המשפחה ושל החברים, והם תמיד תיארו דמות אידיאלית. הוא היה נפלא, הוא היה הכי הכי, וזה לא סיפק אותה. אבל היא תמיד רצתה להשלים את החסר עם משהו שהיא לא הכירה. אז תודה רבה, ואם מישהו רוצה לפנות שאלה, לשאול. גם זה בסדר. אז אני שמחה להזמין את המרצה השנייה שלנו, ניצה בן דור, פרופסור מנניה באוניברסיטת חיפה. היא כתבה, אני חושבת שהיא מוכרת לכולנו, היא כתבה ספרים ומאמרים על עגנון ועל ספרות עברית חדשה, גם בעברית וגם באנגלית. ושני ספרי האחרונים הם בהיט שהיא כתבה, על השפעת עגנון, על א' בית יהושע ועמוס עוז. וחיים כתובים על אוטוביוגרפיות ספרותיות של סופרים וסופרות ישראל. אז בבקשה, אני מחכה בסקרנות לשמוע בצורה שלמדתי, הייתי בתיכון במגמה הומנית, זה היה מזמן במאה שהם כל כך אמפיריים, כמו ההרצאה המאלפת של מעיין, אבל גם פרויד למד מהספרות, אז אנחנו יכולים ללמוד הרבה מהספרות. פרויד לקח יצירות והתייחס אליהן אל הדמויות, כאל אנשים חיים. אז מותר לנו לעשות. אני בחרתי בכוונה יצירה מאוד ידועה, בדמי המאה. כבר אמרו שבדמי המאה דומה, היצירה הזאת דומה לאדרת של גוגול, כן? שכל הספרות הרוסית יצאה מבין כפלי האדרת של גוגול, וכל הספרות הישראלית יוצאת מהכפלים של בדמי המאה, מהאבל. ואני לא יודעת, יש קסם ביצירה הזאת שלא פג, נכתבו עליה עשרות פרשנויות, והיא מתאימה לכל כך הרבה נושאים, אבל היא מתאימה בעיקר לאיבוד של אבל, לזיכרון. ראיתי מחויבות להביא דווקא את היצירה הזאת, כשפרופסור רובין שמשון הזמין אותי והרגשתי מאוד זכות גדולה, פריבילגיה להיות כאן. כמו שעגנון, לפעמים המשפט הראשון שלו, הוא אומר את כל היצירה. אני אתחיל דווקא ביצירה שנקראת פארנהיים, רחוק מהבית. בחזירתו מצא את ביתו נהוג. כל היצירה כבר סופרה. בחזירתו, לא בשובו, לא בחזרתו, אלא בחזירתו. זו אמנם מילה תלמודית, אבל המילה חזירות כבר מבעבעת, כי יש לו בשובו, יש לו בחזרתו, כשחזר, לכששב, בשיבתו, אבל בחזירתו מצא את ביתו נעול, ובאמת, בסיפור הזה, זה סיפור שמבוסס על החזרה המאוחרת שבה לא מוצאים את האישה, לא מוצאים את הבת, את הבית, הבית נעול, תרתי משמע, כי אשתו של אדם, ביתו וכו'. גם הסיפור הזה שאני אנסה קצת לדבר עליו, המשפט הראשון אומר הכל, בדמי ימיה מתה אמי, והסיפור סופר. בדמי ימיה מתה אמי. בדמי זה באמצע
אבל אנחנו יודעים, לדמי הלל מתה אימי. מי מדבר? אנחנו עדיין לא יודעים. אבל מה שאנחנו יודעים, שכבת 30 שנה בשנה הייתה אימי במותה, ומעט ורעים היו ימי שני חייה. בת או בן, עדיין אנחנו לא יודעים, מדברים על אמא שמתה צעירה. והסיפור הזה הוא אחד הסיפורים היחידים בקורפוס הענק של עגנון. יש עוד קובץ קטן של סיפורים שכתוב בלשון המקרא. עכשיו, למה, תראו, למה דווקא האישה הזאת מדברת, זאת אישה מדברת, למה האישה הזאת מדברת בלשון המקרא? אז יש כמה סיבות. בימים ההם, היצירה הזאת נכתבה, מדברת, היא נכתבה ב-1942, אבל היא מדברת על גליציה ב-1905, 1904. בימים ההם, אישה, אם היא כותבת בעברית, היא תכתוב בלשון המקרא, כי היא למדה חומש. היא לא למדה כמו הבנים, גמרא ותלמוד ומדרשים ופיוטים. אז היא תכתוב בלשון המקרא, בלשון המקרא, כי היא למדה חומש. אז היא כותבת בלשון המקרא, אז יש לזה ערך מימטי, כלומר של חיקוי המציאות. אבל יש פה קינה, וקינה כתובה בלשון המקרא. המקרא עשוי כקינה. תחשבו על איך היה שווה בדד, כן? והסיפור הזה הוא סיפור של קינה, וידוי קינתי, יולוג'י, כן? בדמי ימיה מתה אימי, כבת 30 שנה בשנה, הייתה אימי במותה, מעט ורבים היו ימי שני חייה. יש פה גם תקבולת מקראית, אם אתם שמים לב. Yeah. למשל, כל היום ישבה בבית, ומן הבית לא יצאה. כן? כל היום ישבה בבית, ובצלע השנייה, ומן הבית לא יצא, אין לנו טיפת אינפורמציה חדשה. אבל זה רק לשם ההרמוניה. כל היום ישבה בבית, ומן הבית לא יצאה. ריאותיה ושכנותיה לא באו לבקרה, וגם אבי לא הקדיש את קרואיו. זאת אומרת, אמא מול אבא, בית סגור מפני זרים, האבא גם לא מקבל אנשים. דומם עמד ביתנו ביגון. אם תרצו, הבית עוד לפני מות האם, החולה הוא בעצם קבר. הוא בעצם מקום נרוי שילדה צעירה, שתכף נגלה בת כמה היא, חיה בתוכו. דלתיו לזר לא נפתח. על מיטתה שכבה אמי, ודבריה היו מעטים, ובדברה כמו נפרסו כנפיים זקות, ויובילוני אל היכל הברכה. מה אהבתי את קולה. האמא כמעט לא מדברת. האמא שוכבת במיטה, ומה עושה הילדה כדי להפיק ממנה קול? פעמים הרבה פתחתי את הדלת למען תשאל מי בא. כן? היא מפיקה ממנה קול ויוצרת מצב שהאימא תשמיע קול. והיא, מי בא? ושואל עמוס עוז, כן, אני מביאה פה דבר בשם אומרו, מה פירוש היא שואלת מי בא? מי, לא יודעת מי, אף אחד לא נכנס הביתה. מי נמצא בבית? רק הילדה. מי בא? מפני שהאישה הזאת מחכה למישהו. היא מחכה, מי בא? כן, זה כמו שאנחנו הולכים למסיבה, והחבר שלנו, שאנחנו מחכים לו איננו, אז אומרים, איפה כולם, כן? איפה כולם? אז זה מי בא, כן? וילדות הייתה בי. לעתים ירדה מעל משכבה ותשב בחלון. היא ישבה בחלון ובגדיה היו לבנים. האישה הזאת החולה, טרם מותה, לבושה בבגדים לבנים. אם תרצו, קלה נצחית. אם תרצו, מתה נצחית, כבר עטופה בתחריכים. אם תרצו, כל הרפרטואר הדהורה, טמאה, כל הרפרטואר הרומנטי נמצא פה. בגדיה היו לבנים, כן, יש פה זהוי סמוי בין אהבה למחלה, למוות,
שמלת האם שלבנה תמיד זה כמלבוש כלולות, ככותונת חולים, כלבוש מלאכים, כן? כי האישה הזאת היא מתוארת כמלאך עוד לפני מותה. יש פה חגיגיות של מוות עוד לפני מות האם. אבל מה שחשוב זה באמת, אישה כותבת על מות אימא ועושה אידיאליזציה של האימא. האימא בעצם לא מתפקדת כאימא. האימא היא בעצם, מלאך, חולה נצחית, קלה נצחית, ששוכבת במיטה, ואם היא יורדת מהמיטה, היא יושבת ליד החלון, כי בחלון אולי היא תראה מי בא. תמיד התמונות הרומנטיות הן של אישה יושבת בחלון, סימן שלא טוב לה בבית, מסתכלת קצת החוצה. אבל הבת רואה בה את היכל הברכה. ועכשיו יש פה איזשהו אפיזודה קטנה, אני קראתי את הפסקה הראשונה. בכל עת בדדיה היו לבנים, תמיד היו לבנים. פעם נקרא דוד אבי בעירנו, וירא את אמה את אמי, ויחשביה כי אחות רחמנית היא. כי בגדיה הטעו, ולא ידע כי היא החולה. כלומר, אותה אישה היא בעצם, את יכולה להיות גם אחות רחמנית וגם חולה. בסוף האקספוזיציה, כמו שאנחנו קוראים לזה בסדרות, בסוף האקספוזיציה, האישה הזאת מתה. אבל לפני שהיא מתה, היא נפרדת. היא נפרדת מבעלה, אבל בעיקר היא נפרדת מאיזו אישה בשם מינצ'י גוטליב, החברה היחידה שנכנסת הביתה. ולה היא מגלה את דבר מותה. היא אומרת, תכיני מינצ'י, זה יום חמישי, אנחנו מבינים, את צורכי השבת, כי מחר יובילוני לבית עולמי, ותצטרכי להיות עסוקה, אז תכיני את השבת כבר הלילה. ואישה שמסדרת את מותה ומודיעה על מותה, ומה שאומרת תרצה אחר כך, בסוף, שהיא מתה כמו קדושה, כי מי שמת בערב שבת הוא בעצם קדוש. אנחנו רואים פה אידיאליזציה עצומה של אישה שלא תפקדה מעולם כבת, כאם, לא בישלה, לא עפתה, רק לבשה בגדים לבנים, ואם יש שם איזו קהילה משרתת שמחליפה את המצעים. לפני מותה היא גם שורפת איזה כתבים, יש לה חוט ומפתח על צווארה, והחוט והמפתח קשורים לאיזו תיבה שעומדת איפה? ליד החלון, והיא פותחת את התיבה הזאת, תיבה זה תמיד סמל לסוד, היא פותחת את התיבה הזאת, מוציאה כתבים ושורפת אותה, ואיך אומרת תרצה שכותבת כחלק מהסובלימציה שלה וכחלק היא זוכרת מצוין את אמה, והכתבים כתובים כתיבה תמר על נייר דק בשורות קצרות וארוכות הם כתובים. כתב, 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 כן? ובראותי את אמי קוראת את הכתבים, אמרתי אל ליבי כי לא תזנח לעולם את הכתבים. חוט המפתח אשר על צווארי אמי קשר אותה אל התיבה ואל הכתבים, ולכן הכתבים הופכים להיות בעצם, או הכתבים, כמטונימיה למישהו אחר שכתב את הכתבים האלה, הופכים להיות מתחרים לבת הזאת שלא מקבלת שום תשומת לב מהאם. האם מתה כפי ש... והבת שהייתה יתומה עוד לפני היתמות הביולוגית שלה, הייתה יתומה עוד קודם, ממשיכה שנה שלמה
את האבל בבית. אבל לפני כן יש שבעה. כל שבעת הימים ישב אבי ודמם. אדום רגלי אמי העמיד לפניו, עליו ספר איוב והלכות אבלות. אנשים אשר לא ראיתי מעודי באו לנחמנו. עד ימי אבלי לא ידעתי מה רבים האנשים בעיר. המנחמים רמזו לאבי לעשות את המצבה, ואבי החריש, לא ענה אותם דבר. ביום השלישי בא מר גודליף ויאמר, הנה הבאתי לך את נוסח המצבה. ויראו אנשים והשתוממו, כי שם אמי חתום בראשי החרוזים, הכוס תיכון, הביאו לו הכוס תיכון, ושנת מותה בכל שורה. ויחל גודליף לדבר את אבי על דבר האבן, ואבי לא שט את ליבו לדבריו. ככה עברו ימי האבל. אז שבעה ימים כבר של שנות האבל מסתובבים סביב המצבה, ובשום אופן האב עוד לא מוכן לעשות מצבה. עכשיו, אחרי ש... אני לא קראתי לכם מעט מאוד, אבל אחרי שליל מותה של האם, מתוך זיכרון מאוד פלסטי, נטורליסטי, ריאלי של ליל מותה, באה שנה שלמה שמתוארת באף, כן? מכמות הטקסט שמוקדשת לערב אחד, לא יכולה להתמודד בכלל עם כמות הטקסט שמוקדשת לשנה שלמה. והנה השנה, ימי אבל אמי עברו, ושנת האבלות חלפה. יגון קודר רבץ עלינו, ולא מש כל השנה ההיא. אבי הישב אל עבודתו, ובשובו מן מעשה ומן החנות, אכל בתממה לחמו. ואני אמרתי ביגוני, שהכוח שכחני אבי, נשכחתי כי חיה אני. זאת אומרת, הבת הזאת, שגם לא קיבלה תשומת לב בחיי אמא, על אחת כמה וכמה לא מקבלת בכל השנה הזאת וגם אחריה שום תשומת לב מאביה, והיא אומרת שהכוח שכחני אבי, נשכחתי כחיה אני. עכשיו את עגנון כמו עגנון אפשר להבין את זה בשתי צורות. נשכחתי כי אני חיה, כי חיה אני, כי את מי זוכרים בבית? את האישה המתה. אפשר להבין את זה, נשכחתי שאני בכלל חיה, כי חיה אני, כן? אין פה פסיקים אצל עגנון. שכוח, שכחה אני אבי, נשכחתי כי חיה אני, או כי חיה אני, איך שתרצו. זאת אומרת, הילדה הזאת, מה היא עושה? היא לא עוברת שום עיבוד אבל. אבל מה משמש אותה לטוב או לרעה? זה אתם תחליטו, החוקרים של האובדן. הזיכרון. דווקא היא זוכרת הכל. כל פרט, כל תנועת יד. בסוף השנה, שנת האבל, פתאום אבא שלה אומר לה, הגיע הזמן לעשות מצבה, אפשר לעשות ביום ב-30, אבל אפשר לעשות אחרי שנה. בימים ההם, חדל אבי לומר קדיש, ויבוא אליי אבי ויאמר אליי, נלחנה ונקים מצבה לאימנו. ואשים את כובעי לראשי, ונעלי יד בידי, שימו לב, אין מילה כפפות כשאדון כותב את הסיפור הזה. אז נעלי יד זה כפפות, אין לי איך חבר ששימה. ואשים את כובעי לראשי ונעלי יד בידיי, ואומר, הנני אבי. תזכר לכם משהו? הנני אבי? את תדעי. ואבי השתעה לי, כאילו לא ראה בלתי היום, כי אבל לבושי. זאת אומרת, הילדה הזאת הולכת כל השנה הזאת בבגדי אבל, בשכול, ואבא שלה אפילו לא שם לב, כי אבל לבושי. אבל פתאום הוא מתחיל לשים לב אליה, ויפתח את הדלת ונצא מן הבית. הם הולכים למי שהיה אהוב אמה, אבי המזל, ומי שקורא את זה לא יכול לשכוח, אהוב אמה, אבי המזל,
סופר, משורר, היסטוריון, שבא לעיר הזאת במזרח גליציה, שזו כנראה פוצ'ה, שירו של ארנון, הכל מתרחש שם, עיר ומלואה, הוא בא לשם ונשאר שם, נתקע שם, בגלל אולי איזה רומן שהיה, או היה או לא היה, בינו לבין האם. כנראה שזה המיבה. ואז כשהיא באה אליה, אבל היא יודעת ידיעה עמומה, כי כשבאה מינצ'י גוטליב, מה היא אומרת? היא למדה עם אמי יחד אצל הקווי המזל. ואז היא רואה את הקווי המזל לראשונה, והיא אומרת, ראיתי את האיש ואזכור את אמי. איך האיש מזכיר לה את אמא? המילה המנחה בכלל של הסיפור הזה זה זיכרון. ראיתי את האיש ואזכור את אמי. אכן, תנועת ידו דמתה לתנועת ידה. אין ספק שיש פה השלכה, או איך קוראים לזה בפסיכולוגיה. כי מה פתאום תנועת ידו דמתה לתנועת ידה? כי מה שהיא עושה, היא כבר מקשרת בין אותו איש שהיה אהוב אמה, ושאמה שאומרים עליה שהיא מחלת לב, אמה, מחלת לב יכולה להיות מחלת לב שבור, וגם מחלה פיזית כמובן, והגנון משחק עם שתי הפרשנויות האלה למחלה. כמובן שהיא מקשרת את התנועה הזאת. אבא שלה שולח אותה ללמוד עברית, לסמינר למורות, מה יכולה לאישה לעשות. ואז היא אומרת לעצמה, בכל הלימודים המשעממים האלה, מערכי הדקדוק הלרוני ופירוש המילות, לא חשוב, הוא אומר, לא הבינות. כמו הגור צפצפתי שמות שלא ידעתי. פעם קרה מורה לריק ידעתי, לטוב ובהבל כוח קיליתי. ופעם רצה המורה, רוצה המורה דבריי, כי מילה במילה חזרתי על דבריו. ואז בא משפט המפתח. אז אמרתי לשכלי, גש הלאה. ולזיכרון קראתי עזרן. זאת אומרת, האישה הצעירה הזאת חיה על הזיכרון, וכמובן שיש לזה משמעות רחבה יותר מאשר הזיכרון של אמא, משום שהזיכרון משרת אותה גם לספר את הסיפור וגם לחיות מחדש את החיים וגם לעשות אידאליזציה שלהם. כלומר, אז אמרתי לשכלי, גש הלאה, ולזיכרון קראתי עזרני. הזיכרון הוא שמתווה את חייה. יש לה זיכרון, וכמובן שהזיכרון הזה הוא מאוד אינדיבידואלי, הוא מאוד שייך לה, לא בטוח שהוא אובייקטיבי. האישה הזאת חיה בבית עם אבא, לא נכנסים אליו, האבא עסוק במצבה, תערכי מילים, אחרי אבן. זה חלק מעיבוד האבל שלו. כל יום רואים שהנעליים שלו מאוד מלאות בוץ, כלומר, הוא יורד על הקברים, והמשרתת בבית, כאלה, שהיא כנראה צריכה לנקות את הבוץ מהארץ. והילדה הזאת חיה בתוך האווירה הכבדה הזאת של האבל התמידי, שהתקלו בפני מות האם, ונמשך והתגבר אחר כך. ואז יום אחד, באמצע החופש הגדול, כשהיא גומרת, בא הרופא. ומה אומר הרופא? הרופא שטיפל באמא שלו. ואני חושבת שאני חייבת להראות לכם את הקטע המופלא הזה. ימי החופש באו, ובית הספר נסגר, ואני ישבתי בית והיטבתי את סמלותיי. אגנון לא אומר שהיא צמחה, גדלה, אלא לא אומר שהזמן, אלא בזה שהיא מורידה מכפלת, כמו שאנחנו היינו עושים כשהיינו קטנות,
כן, לא היו קונים את היחסים לחדשה, אלא מורידים מכפלת, אז בזה שהיא מורידה מכפלת, אנחנו מבינים שהיא צמחה. ואני היטבתי את סמלותיי אשר לבשתי לפני שנת אבלי, כי לא היו עוד כמידתי. והיא בעת ההיא ואבי יושב בבית, ויבוא אלינו הרופא. אגנון העריץ רופאים, גם מבחינה פיזית, גם מבחינה נפשית. וישמח אבי לקראתו, כי אם רופאים יתהלך אבי כל ימי חיי אמי עליה שלום. דרך אגב, אמי עליה שלום זה מטבע שחוזר על עצמו כל כך הרבה פעמים, שמבינים שהילדה הזאת נמצאת באבל תמידי. ויאמר הרופא לאבי, בניכם יושבים בבית, והקיץ, קיץ, אני תמיד מביאה את זה לסטודנטים, הקיץ הראשון הוא קיץ דנוטטיבי, הקיץ השני הוא קיץ קונוטטיבי, והקיץ, קיץ, כן? והקיץ, קיץ, אבטיח, כן? כל האסוציאציות של קיץ, מה אתם יושבים בבית בקבר הזה? ובדברו לקח את ימיני ויבדוק את הדופק. ואריח את ריח בגדיו, וריח בגדיו כריח אמי בכל יום. איך לא? הכל מזכיר לה את האמא. היא קשורה לאמא כמו שהאמא הייתה קשורה במפתח לדיבה. ויאמר הרופא אליי, מה גדלת? אנחנו כבר יודעים שהיא גדלה, הרי היא היטיבה את סמלותיה. עוד חודשים אחדים לא יאמר לך את. אין? זה לא אומרים ניצה, אלא המורה, כן, את, מגעות גוף שלישי. וישקל, וישקל, כמה ימי שני חייך. ואומר אל הרופא, ימי שני חיי 14 שנה. אנחנו נמצאים עכשיו שנה וחצי אחרי מות האם, שמתה באביב, ואנחנו יודעים שממש לפני גיל 13, האם שנים פורמטיביות, שנים מעצבות, שנים שהזיכרון עובד. וירא את הבגדים ויאמר, גם מלאכת התפירה ידעת. כן, איך משטחים בתקופה ההיא? הם יודעים לתפור וקצת אנגלית, קצת צרפתית וסוגר. אז היא אומרת לו, גם מלאכת התפירה ידעת. ואז היא עונה לו, יהללך זר. ולא פיך, עניתי. והרופא החליק את שפמו בשתי אצבעותיו ויצחק ויאמר, בת חיל את, ואת חפצת כי יהללוך. כלומר, את רוצה שיהללו אותך, למרות שאת אומרת יהללך זר, ואז באה תהילה. ומה תהילה? ובדברו פנה אל אבי ויאמר, פניה כפני אמה עליה השלום. תראו איך קבוצת מבוגרים משפיעה על הבת. ויסב אבי פני אל פניו אליי ויראני. האב הזה שלא רואה שאבל לבושה. האב הזה שלפני דקה היא אמרה שכוח שכחני אבי, נשכחתי כחיה אני. מתי הוא רואה אותה? ראייה אמיתית? כשנותנים לה את המחמאה, את התהילה, היא הלוכה לזה שהיא דומה לאמא שלה. ופניה, ויסב אבי פניו אליי ויראני. איך ילדה כזאת לא תנסה מה לעשות? להיות אמא שלה. לחכות את אמא שלה. לעשות את מה שאמא שלה לא הצליחה לעשות. אמא שלה שנמצאת באבל תמידי עוד לפני שמתה, שמחכה למישהו שיבוא, שקשורה לאיזה כתבים מסתוריים שנמצאים בגבר, שמתה בדמי ימיה, משפיעה על הבת הזאת שתהיה באיזה היא אמא שלה. אני כמובן מדלגת המון ואני מגיעה לסוף הסיפור. למה אני מגיעה לסוף הסיפור? כי יש לי הרבה מה לומר. אל תסתכל עליי, שאני עוד לא קומעת. כי בסוף הסיפור, מה קורה בסוף הסיפור? בסוף הסיפור היא מחליטה תהליך ארוך, היא הולכת להינשא למי שהיה אהוב אמה. כולם יודעים. היא הולכת להינשא למי שבפוטנציה הוא אבא שלה.
כן, אביה הרוחני. מי ש... כי בהרבה זמן היא טעתה בינה לבין עצמה, שאם אם היו מתממשים הנישואים בין אימה לבין, לבין הקוויה, אני רואה שאתם מקשיבים, בין אימה לבין הקוויה, מי הייתי אני? כלומר, יש לה בעיה בסירות רצינית. כן, פניה כפני, מי הייתי אני? אני לא הייתי אני. ואז היא בעצם באבל נוסף, כי היא לא אדם רצוי בתוך המשפחה, כי אבא, אמא שלה בכלל רצתה להינשא למישהו אחר, וכפו עליה את אבא שלה. אז מה היא תעשה כדי לעשות תיקון? התיקון יבוא אם היא תתחתן עם הקביע המזל. וזה תהליך ארוך, איך היא, מה היא עושה, תקראו בעצמכם. לקראת סוף הסיפור, היא בעצם לוקחת את הנשק של אמא, נשק המחלה, וגם היא חולה. ואם היא חולה, ובמשפחה הזאת יודעים שהמחלה הזאת יכולה להוביל לאבל, למוות, ומנסים למנוע זה, ייתנו לה להתחתן עם הקביע המזל. ואני רוצה להביא לכם, אי אפשר... שנייה אחת. בכל אופן, הנה, שימו לב. שבוע ימים עבר ומזל לא בא לראות את שלומי. הוא לא כל כך תופס מה רוצים ממנו. רגע קצפתי עליו כי מוג לב הוא, כי ירא הוא את אבי, ורגע פחדתי כי חלה גם הוא. לא שאלתי את אבי ולא חפצתי לדעת. ואזכור, שוב, המילה המנחה, הפועל המנחה, לזכור. ואזכור את אגדת הרוזן, אשר אהבה איש בדלת העם, ואבי האמר, היו לא תהיה, ותחלה הנערה עד מוות. ויראו הרופאים כי נחלתה, ויאמרו, נחלה מכתה, אין כהה לשברה, כי חולת אהבה היא. אז יבוא אביה אל מאהבה ויתחנן לו, כי ייקח את בתו לאישה. כלומר, הזיכרון של הדור הקודם מנחה אותה, ויש גם אגדה כזאת. כה שכבתי על מיטתי, ומחזות שונים הדיחוני. ומדי תיסוף הדלת על ציריה, שאלתי, מי זה בא? ליבי נהפך עליי. וקולי ככל אימי בחוליה את מחלתה. כלומר, אם אמא שלה נחלתה עד מוות ומתה, היא יש לה מודל אחר, מודל שבת הרוזן שנחלתה, והרופאים אמרו חולת אהבה היא, וכיוון שהיא חולת אהבה, הלך אביה שהתנגד לניסויים האלה והתחנן לפניו שיקח את ביתו לאישה, וזה מה שקורה. הם מתחתנים. עכשיו הדברים, המחלה שלה והנישואים, בערב שבת מחמו עמי, כן? בערב שבת תחמו, חגותי חג נישואינו. שימו לב, ראשון היחידה. לא חגונו חג נישואינו, כעשרה אנשים נקראו אל החופה. רק כעשרה אנשים באו, וכל העיר המתה. כי לא נעשתה חתונה פשוטה כזאת בעירנו עד היום. כלומר, יש לנו את המודל של סיפורי הגדות, וחיו באושר ואושר, אבל לא הייתה, אבל פה הפוך, לא הייתה חתונה כל כך פשוטה, למרות שאבא שלה עשיר, עד היום ההוא. ואחרי השבת הזאת, הם יוצאים לירח דבש, וחיים אצל איזה צימר, וחוזרים, ואז היא מגלה שהיא בהיריון, וכשהיא מגלה שהיא בהיריון, ועדיין היא לא מקבלת תשומת לב.
עדיין היא אותה ילדה מוזנחת, שהיא הוזנחה על ידי אמא, על ידי אביה, ועכשיו על ידי בעלה. אבל באחד בשבת, יום ראשון, שהמשרתת לא באה, ובאחד בשבת לא באה המשרתת, וישב בחדר בעלי, כי רק תנור אחד העסקנו ביום ההוא. סוף סוף יושבת עם בעלה בחדר אחד. והרציונל הוא שיש רק תנור אחד. כאבן הייתי ללא תנועה. ידעתי כי לא יעבוד אישי, הוא כל הזמן עובד ויש לו חדר שלו. חדר העבודה, עקב אשר יושב עמו בחדר, כי רגיל הוא לעבוד עבודתו ואין איש אחר איתו. בכל זאת לא קמתי, לא יצאתי ולא משתי ממקומי, כי לא יכולתי לקום. החלק האירוטי היחיד שיש פה בסיפור הזה הוא כאן. בחדרו פשטתי את בגדיי ואותו ציוויתי לסדרם. והרעד מפחד וניגש אליי, כי בושתי מאוד. מתביישת מבעלה, מתפשטת בחדרו, בחדר העבודה שלו. ומרת גוטליב, אותה אישה, אמרה, יעברו נא שלושת החודשים הראשונים ושבת להתענך. שלושה חודשים ראשונים שאישה מרגישה פגיעות, מרגישה. אבל אני לא ידעתי שלווה. עד אישי הממני, ואכן להיות רווק נולד, ולמה שדדתי ממנו. פתאום יורד לה אסימון, שכל הסיפור הזה על איזו אהבה של אמא שלה, שלא נתנו לה להתחתן איתו, היא הבל ורעות רוח, כי הוא להיות רווק נולד, אם תרצו, ולמה שדדתי את מנוחתו. ואבקש את נפשי למות, היא רוצה למות כמו אמא שלה, כי מוקש הייתי להקביה, והתפלל לילה ויום, כי ייתן לי אלוהים בת, ודאגה לכל מחסוריו אחרי מותי. זאת אומרת, לשכפל את אמא שלה, אמא, והבת שלה, זה ההתפקחות שלה. אבל בסופו של דבר, היא ממשיכה לחיות עם בעלה, שני אבותיה, או שני בעליה, איך שתרצו, באים תמיד לבקרה, ואז הסיפור הזה מסתיים בזה, אבי ואישי העירו לפניהם באהבתם ובחמלתם נדמו זה לזה. כלומר, היא יושבת בין שני אנשים מבוגרים, דחתה שידוך טבעי שהיה לה, 70 פנים לרע ופרצות אחד לאב. עכשיו, איך האישה הזאת שחיה בצל המוות ומבקשת למות, פותרת את הבעיה שלה על ידי סובלימציה? היא אומרת, בחדרי בלילות, בעשות אישי את מלאכתו, וירא בן אפריע יחתו ממעשהו, וישב בדד, ויכתוב את זיכרונותיי. היא כותבת זיכרונות, והיא זוכרת הכל. היא כותבת, יש אשר אמרתי, על מה כתבתי את זיכרונותיי? מה החדשות אשר ראיתי ומה הדברים אשר יש עם מי להודיע אחריי? ואומר את אשר אמצא מרגוע בכתבי. היא מוצאת מרגוע ביצירה, ויכתוב ככל הכתוב בספר הזה. זאת אומרת, פתאום אנחנו קוראים, יודעים, שכל מה שנכתב עד כאן, זה כתב זיכרונות של אישה בהיריון, שלא מקבלת תשומת לב מבעלה, כפי שלא קיבלה תשומת לב מהוריה, יושבת ומוצאת את הפתרון לאבל שבו היא חיה בצל המוות, כותבת את זיכרונותיה. וכל מה שקראנו עכשיו, וכל מה שנאמר עד עכשיו, זה כתב זיכרונותיה של אישה הרע ומתוסכלת. ויכתוב את זיכרונותיי, שאולי עכשיו בעלה תרופה. ואז אנחנו מוזמנים עכשיו, בסוף היצירה הזאת, ללכת מההתחלה ולקרוא את הסיפור הזה מההתחלה, חמושים בידיעה הזאת שהיא כתבה לבד בחדר מקביל לבעלה כשהיא בהיריון את זיכרונותיה, כי הזיכרון, אם תרצו, הפך אותה למישהי. תודה רבה.
כן, אני מוכנה לענות לשאלות, אני מוכנה לדבר. תשמעו, אני יכולה ללמד את הסיפור הזה שנה שלמה. אני עשיתי לכם פה משהו מאוד קצר. לראות את הכתיבה של תרצה, ואנחנו יכולים לדבר גם על הכתיבה כדרך לעיבוד האבל, אבל לא זו שאלתי. האם אפשר לראות את הכתיבה שלה כדרך למצוא את הזהות שלה? כמעט הייתי אומרת, תוך ההזדהות עם סיפור אימה, עם הבחירה שלה, במי שהיה אהוב ליבה של אימה. אפשר לספר לי לה? הוא הזהות. הזהות הוא שלה היא פניה בפני אמה, עליה שלו. כן, זה הזהות שלה. והיא עכשיו מסבירה איך הזהות הזאת, שאולי היא זהות שקויה, אולי זה זהות שתפלו עליה, שכל המבוגרים, אמא, אבא, אהוב ורופא, וגם מינצ'י גוטליב שלו, שיש לה תפקיד מאוד, שלא הספקתי לדבר עליו, חברה של אמא שלה, איך בעצם, שבעצם מספרת לה את כל הסיפור, איך בעצם הם הובילו אותה לניסויים אומללים בגלל מות אימה בשנים המעצבות, ועכשיו היא תספר את הסיפור הזה כדי להבין מה קרה, כדי להבין את המצב שבו היא נמצאת. ובהחלט אישה שהלימודים שיעממו אותה, והלימודים לא, בייחוד העברית, יושבת וכותבת בשפת המקרא נובלה כל כך, כן, בבדיון, כן, נובלה כל כך נפלאה, היא יצרה לה זהות, מי ישכח את תרצה מזל. על הדמות המופלאה ועל ההרצאה המרתקת ששמענו, אז זאת הזדמנות. אז תודה רבה. כן, בבקשה. אני חושבת על זה שאם היא לא הייתה עושה את העיבוד אבל ומציאת הזדור שלה, מה שהיה קורה שהבן שלה, שאומר לי כבר, גם אתה בוא במצב, שמחה מאוד על השאלה הזאת, כי בסיפור שבא אחריו, סיפור פשוט, נולד לבן, אנחנו יודעים את זה מסיפור פשוט, כי פלומה מסיפור פשוט הולכת ומטפלת בבן של תרצה מזל, ופתאום תרצה מזל שם היא אדונית, אנחנו רואים שהיא בכלל שינתה, היא לא ילדה המסכנה הזאת, היא אדונית, כי כשבלומה מסיפור פשוט מציבה את תמונתו של אביה, שמת בעניות, ביתומה, וגם היא מאבדת אבל של שני הורים, היא מציבה, איך שהיא מגיעה לבית, אחרי היא עוזבת את בית הור, היא מגיעה לבית של תרצה מזל, שזה בית מסתורי, ויש בו, ויש הילה בעיר, והיא מציבה את תמונתו של אביה, מיד בחדרה, גברת מזל, מסתכלת ולא אומרת דבר. ופתאום נוצר קשר בין שתי הנשים האלה, דווקא דרך השתיקה. יש פה את פרופסור אפרת שיודעת, דרך קשר השתיקה הם לא אומרות מילה. הם הבינו שפה על ידי הצבת התמונה הם מבינות זו את זו, ולשאלתך היא נחלצה לדעתי מהגורל בזה שנולד לה בן, יש לה פלומה בא לטפל בו, והיא בונה לה חדשים מהרמזים שיש לנו בסיפי עגנות כמו בלזק, סיפור שהוא מרכזי, דמויות שהן מרכזיות בסיפור אחד, הופכות להיות דמויות משניות בסיפור אחר. אז היא מאוד דמות משנית, אבל מאוד משמעותית גם בסיפור השני. תודה.
אז היה לנו אובדן בלתי נראה של, של מעיין, והיה לנו אבל בלתי נראה שדרך הכתיבה יש לו איזה עיבוד מאוד מיוחד. אני חושבת שבאמת זאת יצירה מופלאה עם הרבה הרבה רבדים, שלא לדבר על מזל ועל הקוויה, שהמזל עקב אחריו ואחרי פרצה אשתו, אבל זו באמת האושר הרב של עגנון, שתמיד אפשר לחזור ולגלות בו עוד ועוד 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 רבדים שלא נפגשנו איתם קודם. אז אני מאוד מודה לכם על ההרצאות המרתקות, ואני חושבת שאנחנו נצא להפסקת קפה לפני שנתכנס שוב למושב השני. תודה רבה לכם.